אוקיי חברים, אז היי לכולם, היום אני הולכת לעשות סרטון על שירת ערב. אז בואו נתחיל. דבר ראשון, אני מסתרקת. למה לא להסתרק אחרי המקלחת? אני אשים לכם על הילוך מהיר שזה יהיה מהיר, ונתחיל. אז אחרי שהסתרקנו, אני עוברת לפנים. עשיתי לכם עוד קניות מסקרה, אז מי שזוכר, מי שראה, מי שלא ראה, מי שזוכר, מי שלא זוכר, קניתי את הכדור הזה. והיה רשום בהוראות, קודם עושים קרם פנים, לפני ששמים את הכדור. אז אני שמה את הקרם הזה של אסנס, ונשים. אני אשכרה שמתי את הכדור במשך שבוע במקפיא, שלא תחשבו שזה מקרר, מקפיא. וואו, אימא'לה, חכו. טוב, מי שרואה אין לי ציפורניים, אבל יש לי שיניים. תראו את הדבר הזה, זה קפוא.